ברוכים הבאים לקור קלאב. חוק מספר אחד של הקור קלאב, לא מדברים על הקור קלאב. חוק שני של הקור קלאב, לא מדברים על הקור קלאב. רגע, רגע, אבל למה אנחנו לא מדברים על זה בעצם? אשתי בכלל חושבת שאני מבין בחשמל. אין לי מושג מה זה תלת פאזי. עידן, אתה הרבה יותר מזה. אבל יש לנו טכנולוגיה של 100 ננומטר עם ADM, מה הבעיה עם זה? יש לנו מכוניות אוטונומיות, בינה מלאכותית. נכון. צ'יפ שלנו בחלל. המעשים שלנו מצילים חיים של אנשים. מצמיחים כלכלות עולמיות. אנחנו שומרי הסף של הטכנולוגיה העולמית. אתם יודעים מי אני? אני איגר, ואני דיזיינר! בואו נירגע, אנחנו נפתור את זה כמו דיזיינרים. Core Team, האנשים שבונים את העתיד. פשוט לא עושים מזה כזה סיפור.